אז זהו הסיפור חיי. וכדי שאנשים יבינו, אני צריכה לתת קצת רקע היסטורי בנושא. הגרמנים החלו את מלחמת העולם השנייה ב-1 בספטמבר כשהם פלשו לפולין. הולנד הייתה בטוחה שזה ברור שהיא נשארת ניטרלית, ועל כן לא חשבה שהיא תשתתף במלחמה ולא התכוננה למלחמה. אבל ב-10 במאי 1940, כלומר 8 חודשים אחרי הפלישה לפולין, הגרמנים פלשו להולנד, ובתוך 5 ימים החריבו את הנמל הגדול של הולנד. אפשר לראות, זה מה שנשאר מרוטרדם, שזאת העיר השנייה בגודלה בהולנד, וזה מה שנשאר ממנה אחרי הפלישה של הגרמנים. וואו. עוד בזמן שהם פלשו לפולין, יהודי גרמניה שכבר חששו לחייהם, החלו לברוח להולנד. חשבו גם הם שהולנד תהיה ניטרלית והם ברחו לשם. הולנדים הקימו מחנה כדי לקלוט את הפליטים האלה במקום שנקרא וסטרבורג. הגרמנים אחרי שהם כבשו את הולנד, הפכו את וסטרבורג למחנה מעבר ליהודים כדי לשלוח אותם משם מזרחה למחנות הריכוז. הגרמנים החלו בהשתלטות על הולנד. היהודים בהתחלה היו בטוחים שזה יעבור, לא ייקח הרבה זמן, המלחמה תסתיים, אבל לא כך היה. ורוב היהודים בעצם לא פחדו ולא חשבו שיקרה להם משהו רע. אני נולדתי באמסטרדם ב-1943, שהגרמנים כבר שלטו בהולנד. הורים שלי, שניהם היו רופאים, וכבר היו שני ילדים, אח ואחות, ואני הייתי השלישית. רגע. עשיתי את זה הפוך. אוקיי. האמא שלי, שכבר חשה בסכנה שמשהו יקרה, היא הייתה בין המעטים שפחדה שיקרה משהו בטענה שהגרמנים הולכים להרוג את כל היהודים, כבר חיפשה מקומות מחבור לילדים שלה. היא בעצמה נתפסה, זה המקום של וסטרבורג, במפה רואים את המיקום של המחנה וסטרבורג. מי היה שם? שם היה מחנה שהגרמנים השתמשו בהם כדי לאסוף את כל היהודים של הולנד ומשם לשלוח אותם הלאה. פה במפה רואים את אמסטרדם, שם אני נולדתי, ובאיזשהו שלב קמה מחתרת בהולנד, אפילו שתיים,
רובם היו סטודנטים צעירים שהחליטו לעזור ליהודים לחפש מקומות מחבוא. אני נמסרתי למחתרת הזאת בגיל 4 חודשים, הם לקחו אותי בתוך ארגז על אופניים והעבירו אותי למשפחה שקלטה אותי, ושם הייתי במשך המלחמה. החץ מראה את המקום ששם הייתי בזמן המלחמה. עכשיו, לצורך הסבר, אני מרגישה שהיו לי 3 אימהות. האימא שילדה אותי, וכעבור כמה חודשים שהיא מסרה אותי למחתרת, נתפסה ונשלחה למחנות הריכוז, והאימא ששמרה עליי בזמן המלחמה, במקום שנקרא כפר קטן, שנקרא קמפרדיים, והיא שמרה עליי עד סוף המלחמה, לא רק היא, גם ההורים שלה היו שותפים, וכל הכפר, זה היה ברור שהם יודעים שאני הגעתי אליהם בגיל 4.5 חודשים, והם תיארו לעצמם מאיפה הגעתי, אבל איש בכפר לא הלשין לגרמנים, וכך אני הצלחתי לשרוד את המלחמה. למשפחה הזאת כבר היה ילד 3 שנים יותר מבוגר ממני, קראו להם בראואר, זה שם המשפחה שלהם, ואני הייתי אצלם. אפשר לראות, רגע, עכשיו אני שוב חוזרת, זה, כאן רואים את האנדרטה בווסטבורג, ששמו את הקוביות האלה לכל יהודי שנשלח משם מזרחה, ונשארו בהולנד כ-30,000 יהודים אחרי המלחמה. זה 80% מיהדות הולנד נספו בשואה. אמרת שאת תמיד אומרת שיש לך 3 אימהות. נכון, האימא השלישית הייתה זאת שאחרי המלחמה, היא וסבתא שלי אספו אותי מהאימא של המלחמה, והיא בעצם הייתה דודה, אחות של אבי הביולוגי, שגם לא שרד את המלחמה, ואני גדלתי אצלם, הגעתי אליהם בגיל 2.5, והייתי שם, זאת הייתה המשפחה שלי, וכשאני מדברת על אימא שלי, אני מתכוונת אליה, כי אותה, שם גדלתי, שם התחנכתי, שם הלכתי לבית הספר. כאן רואים את ההורים הביולוגיים שלי, אבא שלי ואמא שלי, עם אחי ואחותי. וכפי שכתוב, אבי היה ראש השירותים הרפואיים בוועד היהודי באמסטרדם. כל הוועד הזה בבת אחת נאסף ונשלח למחנה ריכוז בספטמבר 43, כפי שכתוב במצגת. זה הבית שנולדתי בו. ככה הוא נראה, יש לנו תמונה אחר כך, פה בערך זה צילום, כמו שכתוב, 2014, שאחותי ביקרה שם ברחוב, כמובן שיפצו את הרחוב מאז המלחמה. עכשיו, אמי הוסיפה אליי פתק, זה הפתק, הוראות שימוש, ככה היא כתבה, לאנה, רואים שנולדה, זה התאריך שנולדתי,
ומה אני צריכה לאכול, מה צריכים להכיל אותי בגיל 4.5 חודשים, הפתק היה מצורף אליי. תוכלי לספר לי על זה? זה כבר סיפרתי. יש לך איזה זיכרון חזק שאת זוכרת מהתקופה הזאת? לא הבנתי. אני אשמח אם תספרי לי, אם יש לך איזשהו זיכרון חזק שאת זוכרת מהתקופה של המלחמה. האמת שלא היו לי הרבה זיכרונות משם, ואני מניחה גם את אם תנסי להיזכר, כשהיית בת שנתיים, מה את זוכרת מאז, זה לא יכול להיות הרבה. אבל יש כמה דברים, מה שקרה, שהרבה יותר מאוחר, נוצר קשר מחודש עם הבן של אותה משפחה, שהם החביאו אותי, והוא הזכיר לי כמה דברים שקרו אז. אחד הדברים, למשל, היה שאני זכרתי שהכניסו אותי לארון, מין ארון עם שתי דלתות כאלה, כמו ארון בגדים, דלתות שנפתחות, הכניסו אותי לארון הזה ואמרו לי שאסור לי להוציא הגה מהפה. עכשיו, אני לא יודעת, אבל הילדים שלי והנכדים שלי, בגיל שנתיים, אם מישהו היה אומר להם לא להגיד שום דבר, לא להוציא הגה מהפה, אני חושבת שישר היו מתחילים לצרוח. אבל כנראה אני הבנתי, זה היה יום שהגרמנים חיפשו בכפר, ולכן החביאו אותי במה שאני חשבתי שזה ארון, ודיק זה השם של הבן שלהם, אחר כך, כשנפגשתי איתו, סיפר זה לא היה ארון. אז היה מקובל במקומות האלה, מיטות כאלה. הייתה שם מיטה בפנים, ומתחת למיטה היו שמים פחמים חמים כדי לשמור על החום, כשאנשים ישנים במיטה, ובמיטה הזאת הכביאו אותי. דבר נוסף, שהוא סיפר לי, באיזשהו שלב אמרו לכל המשפחות שם בכפר להתפנות משם פונה, כי הגרמנים שם השתלטו, וכשהם יכלו לחזור, אמא שלו נסעה, לקחה אותי בעגלה, והוא הלך על ידי, וחייל גרמני הלך לקראתה, והסתכל עליי, ועליה, ואמר לה כמה שאני דומה לה. אז, וזה כמובן דיק שהיה שם נוכח זוכר גם, ודבר שלישי שהוא זוכר, וזה מהחורף האחרון של המלחמה, חורף של 1944-45, שנקרא בהולנד חורף הרעב. היה על זה גם סרט שיראו אותו גם בארץ. חורף הרעב היה מצב שהגרמנים לקחו כל מה שאפשר היה לקחת, לאכול מהכפרים ומכל מקום שהם יכלו, להולנדים לא היה מה לאכול. ואז אמא שלו שלחה אותו ואותי, תארי לך, ילד בן 5 עם ילדה בת 2.5, למחנה של חיילים גרמניים שהיה שם בסביבה, ואמרה לו לבקש לחם בשבילנו. הוא לקח אותי למחנה הזה, והוא פגש חייל וביקש לחם. החייל הגרמני נתן לכל אחד מאיתנו חתיכת לחם, ואמר לנו להיכנס לתוך מחסן שאף אחד לא יראה שהוא נתן לנו לחם, כי אוי ובוי יהיה לו אם ידעו שהוא נתן לנו לחם. ואנחנו ישבנו בתוך המחסן עד שאכלנו את הלחם ויצאנו משם. זה שלושת הדברים האלה, חוץ מהעניין עם הארון, שאני זכרתי ארון,
אני לא זכרתי, הוא סיפר לי את זה יותר מאוחר. הנה, זה דיק ואני ביחד, והמקום של קמפרדן, שם היה הכפר הזה, מצוין שם. זה הבית שלהם, בית כפרי עם שטח אדמה מסביב, ככה זה נראה שם. זה מחורף הרעב. אנשים פשוט חפרו באדמה לחפש שורשים וכל דבר שאפשר היה לאכול. ולמטה, זה בעצם מאחרי התלושים האלה, אני חושבת ש... אני לא יודעת, זה כתוב שזה מתקופת המלחמה, כנראה שזה ככה. אני עוד זוכרת, גם בארץ היו תלושים כאלה, כשאנחנו עלינו לארץ. תלוש שמשפחה קיבלה, על התלוש עברות כתוב בוטר, שזה בטר בהולנדית, למטה מצד שמאל תפוחי אדמה ודג, בשביל כל תלוש היו מקבלים איזה דבר כזה, זה היה בזמן החורף. זאת סבתי שגם שרדה, גם התחבאה במקום מסוים בהולנד, והיא הייתה, היא ידעה בערך איפה החביאו אותי, והיא פרסמים פה, זאת ההודעה בעיתון המקומי, כמו למשל הגפן בזיכרון, מין עיתון מקומי כזה, שמחפשים את ההורים של עדה יעקובס, כי ככה קראו לי, שלקחו אותה ביוני 43 מהכתובת הזאת, ואם מישהו יודע איפה היא, אנא תיצרו קשר עם גברת יעקובס בכתובת שלה. זה מה שהיא פרסמה בעיתון. וכמו שאמרתי... מה? שדעת אם מישהו... אמרת שהיא כן ידעה איפה היית? זה כי יצרו את הקשר? היא לא ידעה. היא ידעה רק בערך, באיזה אזור. ולכן היא פרסמה את המודעה, והאימא של המלחמה אכן ענתה על המודעה. ואז אחד הדודים שלי והיא, הסבתא שלי, באו לקחת אותי משם, והביאו אותי למשפחת מוק, שזאת האימא של אחרי המלחמה. כלומר, היא הייתה בעצם דודה שלי, למעלה תמונה של האח, היו לה שני ילדים גדולים, כשהיא לקחה אותי, זה האח הגדול ואחותי, פה רואים את אחותי, זאת אני, וזה אחי הקטן שנולד כבר אחרי המלחמה ב-46. שם גדלתי, וממש כמו במשפחה הרגילה, הלכתי לגן, אחר כך לבית ספר, ב-55, אמא שלי החליטה שהיא רוצה לעלות לארץ, סבתא שלי, היא והאחי הצעיר, ואני עלינו ביחד לארץ, אחותי הגדולה, כבר הייתה בארץ שנתיים קודם, והאח, כלומר, כולם המאמצים, כן? האח והאחות המאמצים, אחי הגדול המאמץ, נשאר בהולנד, הוא כבר היה סטודנט, והוא לא רוצה לעלות לארץ, והוא למד. אנחנו עלינו לארץ, התיישבנו בחיפה, וב-57 גם האחים הביולוגיים שהסתתרו שניהם, אצל משפחות אחרות, וגדלו אצל דודים אחרים, לא באותה משפחה שאני גדלתי,
הם גם כן עלו לארץ ב-57, וכל אחת הלך לדרכו, למדו, והיו סטודנטים, והתחתנו וכו'. הם, אחותי הביולוגית גרה באשדוד, האח הביולוגי גר בירושלים, שניהם התחתנו, אבל אחותי התאמנה, ויש להם ילדים ונכדים, ואני גדלתי, הלכתי בחיפה לבית ספר, אחרי בית הספר אני למדתי מקצוע, למדתי בווינגייט, הייתי מורה לחינוך גופני, התגייסתי לצבא, הייתי מדריכת ספורט בצבא, ושם הכרתי את בעלי, זה לא בעלי, זה האח הצעיר, שתקופה מסוימת היינו שנינו ביחד חיילים, וזאת האימא, המאמצת כמובן, ואנחנו הצטלמנו ביחד. זאת תמונות יפות. מה? תמונות יפות. כן, זאת חמותי, הם גרו בקיבוץ, והיא הייתה תופרת של הקיבוץ, על כן רואים אותה מגייצת שם בגדים. רגע, לא, אני מדי פעם מגלגלת במקור, לכיוון הלא נכון. אנחנו מתחתנים, ונולדו הילדים, הגדולה נולדה ב-68, 4 ילדים, נולדו לנו, ואני עבדתי, גם הוא עבד, הוא היה גם כדורסלן ידוע, אני חושבת שיש גם איזה תמונה שלא משחק כדורסל, אני לא בטוחה, אני לא זוכרת בדיוק, בכל אופן נולדו 4 ילדים, והכל היה כרגיל, עד דצמבר 2010, ואז קיבלתי הודעה באימייל מ-Jewish Digital Monument, כלומר זה חברה דיגיטלית, משהו כזה, שמחפשים משפחה של לני יעקובס. לני הייתה האימא הביולוגית שלי. והם הגיעו אליי, ואני ראיתי את השם של מי שנתן להם את מי שמחפש, כלומר הם כתבו לי שזה וזה מחפש משפחה כזאת, אבל אנחנו לא מעבירים אימייל לצד שלישי. אם את רוצה, את יכולה ליצור קשר. ואז אני שאלתי את המשפחה שלי, השם הזה מוכר לכם? בטח, היה כזה רופץ אצלנו שטיפל באנשים באמסטרדם, בטח השם ידוע. ואז אני כתבתי לו, רגע, שאצל הגיס של אותו בן אדם שכתב את המכתב, וזה הגיס פה, לצערי הוא כבר לא בחיים, זה האח הביולוגי שלו שמבקר אותו, יש מכתב שהאימא הביולוגית שלי כתבה למורה שלה בסמינר, שהיא מחפשת מה לעשות עם הילדים, כי ברור שהגרמנים הולכים להרוג את כל היהודים. זה היה ב-1942, היא כבר הייתה בהיריון שלי, והיא הייתה אחת ויחידה שחשבה שזה מה שהולך לקרות, והיא מתייעצת איתו. כמובן המכתב הזה בהולנדית, הנה המכתב, אבל אני תרגמתי אותו, ואם את רוצה אני אקרא אותו, את המכתב. אמנם הוא מופיע על המסך, אבל זה יותר קשה, אני חושבת, ש... עדיף
אני תרגמתי אותו, זה המכתב, והאם את מציעה שאני אקרא אותו? את יכולה לקרוא. כן, כי זה או זה, או לקרוא על המסך, וזה נראה לי יותר קשה. אוקיי. אז המכתב הוא כזה. למעלה בצד הזה, השם שלה והכתובת שלה. מר וסטרהורף היקר, זה האיש שהיא כותבת לו, רציתי לספר לך את מה שלא יכולתי כל כך לעשות בשיחת טלפון, שבמקרה של נסיעה, קרוב לוודאי שניקח את הילדים מאיתנו. הייתה לי כתובת שלשם יכולתי להביא את פורקיה, ציפור הזאת אחותי, קראו לה בעולם בפורקיה, אבל אז אנחנו היינו צריכים לתת אותה כבר עכשיו, ואז גם אנחנו צריכים להתחבא. כעת אנחנו לא יכולים להתחבא כאשר אנחנו מצפים לתינוק, כן? או לי. ההתחבות בעצמה אינה קלה, אבל אם ילד או ילדה, לא ברור, שחור מאוד קשה, ופה דורש הסבר מה זה נקרא ילד שחור, זה לא קושי, אלא היהודים היו עם שיער כהה, כמו שאני רואה שיש לך. גם לי היה פעם שיער כהה, ולעומת ההולנדים שרבים מהם בלונדינים. נכון. ולכן היהודים היו מאוד בולטים. אם מוצאים כתובת שלשם אפשר להגיע ברגע שלאנשים נהיה קשה, אתה לא יודע את נפשך לאן לעבור. יכולנו אולי לקבל מהעלמה ג' כתובת שלשם אפשר להביא את הילדים, אבל אז בדרך כלל הם רוצים את הילדים מיד, וזה אני לא יכולה לעשות. אני לא יכולה כבר עכשיו, בזמן שכנראה עוד נוכל להיות מספר חודשים פה, להוציא את הילדים מהבית. יתר על כן, פורקין, היא כבר עכשיו תופעה בולטת ברחוב. לכן, כולם ישימו לב אם היא לא תהיה. ומכיוון שאי אפשר לסמוך על כל אחד, זה ישתבש. אני מכירה הורים אשר נשלחו לגרמניה בגלל שילדיהם לא היו כבר בבית. עכשיו יש עוד סיכוי, שאם באים לקחת אותנו, נשאיר את הילדים בסתר בבית, ומשאירים אותם לטיפולם הטוב של מכרים, אשר הם יצטרכו להביא אותם לכתובת מתאימה. ראשית, הסיכוי לאפשרות הזאת מאוד קטן, בגלל שבזמן האחרון הבתים מיד נחסמים כאשר הדיירים עוזבים. ושנית, כבר הייתה לנו חוויה כזאת. הביאו אותנו ערב אחד לכיכר, זה היה כיכר לפני התיאטרון שלשם אספו את היהודים שרצו לשלוח אותם הלאה. אבל במזל שחררו אותנו. למחרת בבוקר בשעה 6:30 שוב היינו בבית. תארי לכם, השאירו שני ילדים לבד בבית כל הזמן, כל הלילה הזה. זאת הייתה חוויה נוראה. רק העובדה שאנחנו יכולים לספר עליה כאן באמסטרדם, זה נחמד. תחילה היינו צריכים ללכת הלוך ושוב ברחוב לפני הדלק כדי לחכות לבן של המשטרה. אחר כך הסתובבנו עד השעה 12:30 כדי לאסוף בכל מקום עוד אנשים. תחילה עוד הייתה לנו תקווה שישחררו אותנו, אבל כשבשעה 12 עדיין עמדנו ברחוב, חשבנו שיהיה מאוחר מדי למשרד המרכזי ויקחו אותנו ישר לתחנת הרכבת, שמשם כמובן ישלחו הלאה. אני מאוד פחדתי לגורל ילדינו. הצלחנו להודיע לשכנים שלנו, אבל היה נורא לחשוב על זה שלעולם לא נראה אותם, ולא ידע האם הן בידיים טובות. לכן, אם אני לא אהיה בטוחה בהחלט שהן בידיים טובות, לא אוכל להשאיר אותם. בתיאוריה אולי קל לחשוב מה הטוב ביותר, או מתי הסיכויים הטובים ביותר. ואולי אף זה לא כל כך פשוט כפי שזה נראה. אבל במעשה זה עוד הרבה יותר מסובך.
אני מכירה מספר ילדים שנעזבו על ידי ההורים, והם עוברים ממשפחה אחת לשנייה. צריך להרגיש את זה בעצמך. מה זה אומר לעזוב כך את הילדים שלך, כדי שאפשר לשפוט מה זה אומר לנתק את הלב, אלא אם ידע שזה הדבר הטוב ביותר לעשות. בינתיים קיבלנו את החותמת במרכאות כפולות. כבר פירקנו את תרמילי הגב שלנו, אבל אני אתחיל שוב להרוז, כי בו היה איש חשוב באמסטרדם והרב הראשי ניפסו על החותמת שלהם, שהייתה להם גם חותמת כזאת, על החותמת שלהם פשוט שמו חותמת שנייה, לא קשיר. אז ערכו של החותמות שכולם מתרגשים מהן צריך לחסל את היהודים, וזה טיפשות לחשוב שאתה אחד היחידים שלא יחוסל. ובכל זאת צריך לחשוב את השטות הזאת, כי זאת הדרך היחידה לשמור על אומץ. כל האפשרויות, כמו לנצח בתחרות עם סיום המלחמה, נראות כל פעם פחות אפשריות. זה מפתיע אותי כל פעם מחדש שהסמינר ששם היא למדה עדיין חי, וזה בגלל שיש גילדה של חינוך וכל כך הרבה מוסדות שכבר נסגרו. נראה לי שמישהו עובד מאוד קשה מאחורי הקלעים, מה שבטוח שההנהלה של הסמינריון בידיים טובות, ולמי שהיא כותבת הוא בן מההנהלה הזאת. מאוד הייתי רוצה לדבר עוד פעם עם פרופסור לנגפלד, אבל אני לא יכולה בשום אופן לבקר אותו. אני חייבת לו הרבה תודה. ברגע מסוים, כשאחרים נדמה להם לכאורה שהם יודעים לייעץ מה לעשות, הם מאוד דחזבו אותי. פרופסור לנגפלד שפט בצורה עצמאית, וזאת הייתה הקלה בשבילי. לכן תודות לו, יכולתי שוב לראות מה אני יכולה לעשות ומה לא. לפני כן ממש איבדתי את האשתונות, ולכן אני כל כך מעריכה אותו. תמצאו לו דרישת שלום חמה ממני, ברכות לבביות, לני יעקובס מלקמן. חתמה. זה המכתב. זה מכתב מאוד מיוחד, כפי שאת שמעת, היא את כל המחשבות שלה כתבה שם, וגם בגלל שהיא הייתה אחת ויחידה שחשבה מה הולך לקרות. פה, רגע, כן, זה המכתב. בכל אופן, קיבלתי את המכתב הזה, ו... סיפרתי לבן דודי שאבא שלו היה ממקימי יד ושם, והוא עדיין, אפילו שהוא כבר בגמלאות, אבל הוא עדיין היסטוריון של יד ושם, בעיקר בנושא של ההולנדים. ואז הוא הזמין אותי, הם עושים ביום העצמאות, הדלקת נרות ביום העצמאות, ביום השואה בעצם זה היה, אחרי זה הזמין אותי לקרוא את המכתב ולהדליק שם משואה, וכך עשיתי. ואז חזרתי הביתה, וככה דרך אגב סיפרתי למישהי שמתאמנת איתי שזה מה שאני עשיתי, ואז היא אמרה, כן? אז אם את יכולה בהרצליה לספר את המכתב ולהדיג משואה בשנה הבאה, תעשי את זה בזיכרון. חשבתי, את יודעת, עד השנה הבאה, אבל היא זכרה. והיא לא רק זכרה, היא ביקשה לכתוב תיעוד. והיה אצלי בחור מסוים, שהוא עשה את התיעוד בשביל המועצה של ניצולי שואה.
זה התיעוד, לא רואים פה כלום, אבל זה התיעוד שעשו, אלא מה? שהבחור הזה שאל אותי שאלות שלא יכולתי לענות עליהן. בדיוק את הכתובת איפה הייתי בזמן המלחמה. התאריכים שההורים שלי נספו, תאריכי הלידה של ההורים של המלחמה, ועוד כל מיני שאלות, ואני לא ידעתי כלום לענה, הייתי בת 2.5 שעזבתי אותם, אמנם הייתי איתם עוד בקשר, אבל הייתי צעירה ולא שאלתי שאלות, מה שלומך ואצלי הכל בסדר, זה פחות או יותר מה שכתבתי. אבל כפי שאת רואה פה בתמונה, אני יושבת פה, בעלי לידי, וזה הבן אדם שחיפש אותי, ואיתו יצרתי קשר, שזה הגיס שלו, שהוא שמר על המכתב הזה של אמא שלי, הגיס זאת אשתו, והגיס הוא היה אחיה. והוא, הגיס הזה, קיבל את המכתב מאבא שלו, שהאבא הוא זה היה המזכיר של אותו סמינר שאימא שלי למדה שם. וכך המכתב הזה התגלגל. והיחידי שאני הכרתי בהולנד שידע על המכתב וכל הסיפור הזה, זה אותו בן אדם שקוראים לו הנס זיגן אופסר, כמו שכתוב מתחת לתמונה, ופניתי אליו. תראה, אלה שאלות, אולי אתה יכול למצוא את התשובות. עכשיו, לא רק זה, כפי שאת רואה, אנחנו נפגשנו, זה פה, עד כמה שאני יכולה לראות, זה אנחנו בהולנד, נפגשנו איתם, אבל גם הם היו בארץ, ונסענו איתם לרמת הגולן, עשינו איתם טיולים וכו'. ופניתי אליו ואמרתי לו, יותר מזל לא יכול היה להיות לי, זה בן אדם שאוהב לחקור בארכיונים, לשבת בספריות ובארכיונים ולמצוא את כל התשובות לכל השאלות. והוא באמת ענה לי על כל השאלות, אבל לא רק זה. הוא גם חידש את הקשר שלי עם הבן של הזוג הזה שהם שמרו עליי בזמן המלחמה. כך שנוצר עוד קשר מחודש גם איתו. ואיתו נפגשנו, תכף נראה אם יש עוד תמונות. פה, זה את רואה ב-2012, אנחנו נפגשים בהולנד. את רואה פה, זה אני, כפי שאני חושבת, זה הגיש, זאת אחותו, כן? זאת אחותו, זה האיש ששלח לי את התקשורת, וזאת אשתו של הגיש. הם, שניהם כבר לא בחיים, לצערנו. עכשיו, כשהיינו בהולנד, ב-2012 שהיינו בהולנד, הלכנו לבקר את הבית ששם נולדתי, וזה זה. הגברת שגרה פה, אחר כך עשתה מה שאצלנו נקרא זיכרון בסלון, והיא עשתה את זה, זה ביום הזיכרון למלחמת העולם השנייה, זה התאריך ההולנדי, והיא עשתה את זה פה. פה אנחנו, היא הזמינה אותנו לבקר, אז כשהיינו בהולנד, זה גם הוא עשה את ההפתעה. אנחנו באנו להולנד מסיבה אחרת לגמרי, יום הולדת לאחי, משהו כזה, ואז נפגשנו איתו גם, עם הנס, אז הוא אמר, את רוצה לראות איפה את נולדת?
אז אני אפילו לא זכרתי את המקום הזה, הפעם לא הייתי שם, אמרתי, כן, נחמד לראות את המקום. אז בואי, נלך לבקר. ועמדנו, לא, עמדנו על יד החלון, והגברת שגרה שם ראתה אותנו, עשתה לנו, כנסו, מסתבר שהוא כבר דיבר איתה קודם, הכינה לנו ארוחת צהריים, הראתה לנו את כל הדירה, למטה, למעלה, כמובן היא שינתה, זה כבר לא נראה כמו שזה נראה פעם, אבל עשינו סיור, אחר כך גם אחי ואחותי היו שם, ואחותי עוד סיפרה שהיא עוד זכרה איפה האריסה שלי עמדה, על, באיזה חדר. רגע, זה הזיכרון בסלון, לא, רגע. אני שוב הולכת אחורה. פה אנחנו ביקשנו להכיר בהורים כחסידי אומות העולם, וב-2015 היה טקס בהולנד מטעם יד ושם והשגרירות ההולנדית במוזיאון היהודי ההולנדי. בטקס הזה נתנו תעודה, זה הבן של אותם האנשים, הוא קיבל תעודה של חסידי אומות העולם, זה השגריר הישראלי בהולנד באותו זמן. רגע. אחי הביולוגי ואחותי, אני חושבת שזאת המנהלת של המוזיאון, ואנחנו מוסרים לה את כל הפרטים שהיו לי, וזה אחד, זה העיתון עם המודעה של סבתא שלי שהיא מחפשת אותי, את הפתק עם מה אני צריכה לאכול כשאני באה לאנשים החדשים, כל הדברים האלה, ואת המכתב בהולנדית, המכתב המקורי, הכל מסרנו למוזיאון היהודי ההולנדי, כמובן העתקים נמצאים ביד ושם, בארץ, כן? אז זה בזמן הטקס, הוא קיבל את ה... פה אחי מבקר, זאת בעלת הבית, ואחי היה שם ב-2013, וזה הזיכרון בסלון שהיא עושה שם בבית לשכנים באותו רחוב, וזה סוף הסיפור.